הסרט בבא ג'ון נשלח כנציג ישראל לקראת טקס האוסקר. הוא עוסק ביחסים בין אב ובנו עולים מפרס. מי שהלחין את המוזיקה לסרט הוא סיפור לסרט בפני עצמו, הרב אייל סעיד מני, יהודי חרדי שנולד כמוסלמי בטהרן. ציוננוס מביא הערב את סיפורו. אללהו אכבר, אללהו אכבר. הרב אייל מני מכיר היטב את נוסח התפילה המוסלמית. אשהדו אן לא אלוהה אלא אללה. אני רוצה לחזור על זה להבין. ומתוך זה שרצה לשבח את אברהם, שיבח גם את הקדוש ברוך הוא. בכל זאת, הרב שלומד מדי בוקר בכולל הזה של ש"ס, נהג להתפלל לאללה במסגד 5 פעמים ביום. עד גיל 16, הוא חי כמוסלמי אדוק בטהרן. זה הילדות שלי. אני נולדתי בטהרן, איראן. אבא שלי היה מוסלמי סופי. סופי זה כמו המקובלים של האסלאם. הרב אייל נולד בתור סעיד מני, ילד מוסלמי בטהרן תחת שלטון השאה. אני למדתי בבית ספר יסודי, בבית ספר רגיל של מוסלמים. שם לומדים תפילות, שם לומדים קוראן, לומדים בסם אללה הרחמן הרחים, אלחמדוללה רב העולמים, הרחמן הרחים, וכו' וכו'. הייתי איש עם אמונה. סעיד גדל במשפחה מוזיקלית. אבא שלו, אחמד עלי מני, היה מוזיקאי מפורסם, שגידל עשרות מלחינים ונגנים. אני הייתי ב-4 חוזר מבית ספר, עד 3-4 בבוקר, מוזיקה, וזה כל זה לימוד. סעיד התגלה כילד פלא גאון ממש. כאן אני בן 11 וחצי שקיבלתי בגרות בבית ספר בטהרן. כן, הוא עשה את מבחני הבגרות לפני גיל 12, ועד גיל 16 סיים תואר שני במוזיקה. הכלי הזה, תאר קוראים לזה. אני דור שביעי מאבא לבן, זאת אומרת, אבא של סבא של סבא של סבא שלי היה מנגן בכלי הזה לפני 270 שנה. 270 שנה? 270, 80 שנה. השברים פה זה עשרות שנים לפני שנולדתי. הרב מני הוא גם מומחה בסנטור, כלי פרסי עתיק עם 120 מיתרים. הוא כתב והלחין את כל המוזיקה לסרט בבא ג'ון, הזוכה הגדול בטקס פרסי אופיר, ונציג ישראל לאוסקר. ישחק, בזנש, תרביית אשכול, בורו. הסרט מספר על יחסי אבא ובן עולים מאיראן, כמעט כולו בפרסית. חודשים ארוכים חיפש הבמאי מוזיקאי שילחין את הסרט. חיפשתי משהו מאיראן של פעם, משהו שורשי, משהו אמיתי, שהתחבר לסרט. ברגע שהוא נגע בתר, הצליל היה נשמע לי כל כך מעולם אחר, שהיה לי ברור שזה המוזיקאי. בסוף שנת 1977, סעיד מני בן 16. אז החלו הפגנות הסטודנטים נגד המשטר הדיקטטורי של השאה. רבים מהמפגינים היו חברים של המשפחה שלו. הרגישו באוויר שלא רוצים את השאה. לא, היה שבוע, שבועיים שהיה עובר, שאתה לא היית שומע איזה חבר של אבא או איזה חבר, בן שלו, נהרגו במרדף ברחוב, על ידי השב"כ הפרסי. הוריו של סעיד מחליטים לשלוח אותו לאוסטריה ללמוד מוזיקה באקדמיה המלכותית בווינה. בדרך לשם הוא מתכנן עצירת ביניים עם אימא שנסעה לטיפול רפואי בחו"ל, למדינה שבימים ההם הייתה ידידה קרובה של איראן, מדינת ישראל. אתה ילד מוסלמי בן 16. מה אתה יודע על ישראל?
שום דבר. רק הייתי יודע רע בחדשות, יש מישהו עם העין. כי היו מסתירים... משה דיין. כן, היו מסתירים ממני. אני עולה למטוס, ואמא שלי ספרת לי, אתה יודע, אני יהודיה. אז אמרתי לה, מה זה יהודיה? כל מה שידע סעיד על יהודים זה מה שכתוב בקוראן, שהם היו העם הנבחר עד שבגדו באללה, שהחליט לבחור במוסלמים. אמרתי, טוב, מה זה אומר? אז היא אמרה, כי יהודים הולכים לפי אמא. אמרתי, מה אכפת לי, אני מוסלמי, מוסלמים הולכים לפי אבא. לא יודע אם אפילו חשבתי על זה יותר. כשהגענו לארץ, יורדים למטוס, האוויר של ארץ פה, לא יודע, משהו בפנים צעק. לא שמעתי אותה, אבל היה צעקה, שאתה לא עוזב פה יותר. אתה פה, זה המקום שחיפשת כל החיים. סעיד החליט לוותר על האקדמיה למוזיקה בווינה ולהישאר בישראל. הוא קיבל אזרחות לפי חוק השבות, אבל עדיין היה מוסלמי, רק שכאן היה חילוני. הוא התפרנס מהופעות בחתונות, מדי פעם ירד לעזה לשייח מקומי, להמשיך לחקור על הדת, על ההבדלים בין היהדות לאסלאם. הוא רצה שאני אעבור לשם, יחיה שם, וינצל את הכישורים שלי בעצם. אתה מבין איזה השכחה? יכולת לעשות את הקליפים של החמאס. כן, בדיוק, ממש. שנה וחצי אחרי שסעיד הגיע לישראל, פרצה המהפכה באיראן. אמא כבר חזרה לשם, כל המשפחה נשארה מאחור. פתאום ביום אחד אתה מתקשר, אין, זהו, אנשי חומייני תפסו את השלטון ואת התעופה ואת התקשורת, הכל. כל החברים של אבא שלי נהרגו על ידי אנשי חומייני. האסלאם השיעי הקיצוני שהשתלט על איראן זרז את התהליכים שעברו על סעיד. אחרי שהוריו נפטרו בשנות ה-80, הוא התקרב דווקא ליהדות. בגיל 28 ביקר לראשונה עם חבר בבית כנסת. הוא נכנס אחרי איזה שתי דקות, מוציא את הראש שלו עם איזה קופסה. פעם ראשונה ראיתי את הקופסה הזאת. פעם ראשונה בגיל 28 הנחתי תפילין, ומאז לא הורדתי את הכיפה מהראש. רמב"ם אומר שנכנס בסבר. היום הוא הרב אייל סעיד מני. בבוקר אברך שלומד גמרא עם החברותא בכולל בחולון. בערבים הוא מנגן עם הלהקה שלו והלחין את המוזיקה על הסרט בבא ג'ון. והזוכה בפרס המוזיקה המקורית הטובה ביותר לשנת 2015, אייל סעיד. בבא ג'ון. יש במוזיקה הזו משהו שמתחבר אל הנשמה של האדם ברמה שאין לי יכולת להסביר את זה. ההוכחה היא זה הבן שלי, הוא בן 8 חודשים. כשהוא בוכה בלילה, שמים לו פליי על הפסקול הסרט. לא עוברת שנייה, הילד מפסיק לבכות והוא ככה. כמעט 40 שנה אחרי שזנח את חייו ומשפחתו באיראן, אייל סעיד מני הגיע להשלמה. שנים הוא ניסה להדחיק את הזיכרונות מאיראן, את מה שלמד כילד מוסלמי. איכשהו העבודה על בבא ג'ון עוררה זיכרונות ילדות נעימים. בעצם הטכניקה ושפה של הסרט, שזה בפרסית, זה המוזיקה שהייתי מנגן ושומע בבית אבא בעצם, שינקתי מאבא שלי. כשאני מנגן, אבא שלי איתי בעצם.